כשהגעתי לישיבה בשנה א', היה אז תלמיד ששירת תלמיד מחול ששירת בצבא. ושבת, פעם בשבת חזר הביתה, חזר לישיבה, אסף כמה תלמידים לספר להם סיפור. הרס"פ או רס"ר בצבא לקח אותו לשטוף כמה פחי זבל. ואמר לו, תשתמש באקונומיקה. אז כדי שישראלים יבינו את הסיפור, אקונומיקה באנגלית זה כלכלה. To be economical זה להיות חסכוני. כדי שבני חול יבינו את הסיפור, אקונומיקה זה סבון. אז הוא שמע שאין מספיק גשם במדינת ישראל, בארץ ישראל, אז להיות חסכוני. אז הוא מצא איזה מברשת שיניים ועבד כמה שעות טובות, משפשף כמה פחי זבל, וחזר אליו הרס"פ. סיימת? כן. השתמשת באקונומיקה? כן. הוא מוצא את הבקבוק עדיין מלא, אז הוא אמר, לא השתמשת באקונומיקה. והוא מראה לו בבקבוק שכתוב אקונומיקה, פניו חפו. ברוך השם, בישיבה יש לנו קצת יותר מ-850 בוגרים בני חו"ל שעלו לארץ ישראל. בשנה האחרונה 17 עלו, 9 מהם פה איתנו הערב. ‫850, שאלתי במשרד היום, זה מתוך 3,200, שזה מגיע 25-26%. כן ירבו. זה למרות קושי בשפה, כמו בסיפור, בתרבות. אבל מתגברים על קשיים לעלות ארצה וחוגגים את זה בחנוכה, שגם רבים, ביד מעטים, דברים לא כל כך הגיוניים, לא כל כך פשוטים, זה מה שעושים, כי זה מה שחייבים לעשות. יש לנו את הזכות הערב לשמוע מאחד הבוגרים העולים החדשים. הרב בנג'י לוי למד בתוכנית MTA ב-2004, ולאחר מכן למד בכולל של הישיבה לקראת צמיחה לרבנות. הוא שירת כמנהל בית הספר מוריה בסידני, אוסטרליה, אחד מבתי הספר היהודיים הגדולים ביותר בעולם, שבו יש למעלה מ-1,800 תלמידים. אהבתו של הרב בנג'י לעם ולארץ היא חלק מהותי וניכר מדרכו החינוכית. ביוזמתו, כמות התלמידים שהגיעו לשנה בארץ מסידני עלתה פי 5. הרב בנג'י עלה ארצה השנה עם רעייתו ומשפחתו, והם מתגוררים ברחוב יורדי הסירה בקטמון, הרחוב שבו היה גר הרב אהרון ליכטנשטיין זצ"ל. הרב בנג'י עובד כיום כמנכ"ל ארגון מוזאיק יונייטד, התורם כסף רב לתוכניות בתפוצות כדי לחזק את הקשר שלהם לארץ ישראל. אני שמח להזמין את הרב בנג'י, ומחלקים לכל הבוגרים העולים שלנו הערב הספר החדש של הרב בזק.